אסור לפתוח בקבוקים בשבוס מחדש, כי זה מחתך. וגם רגע אחד, משהו אחד. גם צריך ללמוד בקול, וגם למה ארוחה בקול ושמורו, וגם צריך לא פתיחים, אסור לטלטל בשבוס. למה זה אין מעורבים רשות ורבים. לא, אבל זה לא ביטול תורה, אני אומר דברי תורה. יפסיקו, לא יפריע. לא, טוב, הורם כשופר קולךו מחכה לעמי פשעו מבך יעקב חטאוכו. וגם צריכים להיות בקיאים קודם כל במקרו. מבין? הייתי בתנור השמעת חידוש. אומר שאפילו שאחד עומד השכינה כנגדו. ואיפה יודעים את זה? דום להשם תחולל או לא. אומר אותו, מה זה פסוק דום להשם? אומר שיחיד עומד בשקט. אומר דום להשם תחולל. אפילו שעומד בדומיה, על הכלוב הוא שונה כנגדו. זה מכשיר קשר זה מכשיר? כן. איפה היה? זה מכשיר של קודש ברוך הוא בעצמו. לא של רשועיים. זה יכול להיות מכשיר כאלה. זה אייפוני, זה מסוכן אייפון. מסוכן לעבירות, נכון? לא תסורו אחרי דבריכם ואחרי עיניכם. למה כבודו מחזיק מכשיר כזה מסוכן? כן, אתה צודק, יש פה הרבה סכנות. צריך להיזהר לא להסתכל על תמונות של נשים. למה? כי כתוב נשמרתו מכל דבר רע, מכל הרהור רע. למה כבודו שמוכיח את הציבור בצדקותו הגדולה, לא מוכיח את הציבור שמהווה דוגמה לציבור שאסור להחזיק מכשיר כזה? לא. זה כבודו ידע לבימה, לשבור אותו בעיני כולם. לראות ציבור, מה זה מחייאת? מה זה שוברים אייפון? תראה, יש לי אייפון, אני עולה לבימה ושומר את זה. תלמדו ממני. אני מדבר על העצר. לא מטלטל בשכבים, עומד בקול. שובר אייפונים. טוב, מפגר. תקשיב. זה כתוב, כאילו אחר רשע. אתה רואה מישהו בתל אביב. אתה לא רק צריך, תמיד, זה דיבר כותב בהווה. אבל היה לו משהו, אתה יודע, בתל אביב, כולם עברו על הדת. מה, אתה תשב בחיבוק ידיים, שלום עלייך נפשי? לא, צריך להסתובב, בעורי ישראל, החזירום תשובו. כן, וכך כתוב בתונו דבי אליהו. תראה, יש אייפונים, מעלים שם דברי תועבו. אתה תשב בחיבוק ידיים? כן. אני לא, כמו נוח. אני נפשי אסיר. גם את עצמכם אתם לא מצילים. מה אתם לומדים? מה אתה יודע? מה אתם יודעים? אפילו מקרא אתם לא יודעים. בורים עמי הרוסות. עמי הרוסות כשרוסים. אתם הפך בעלי תורה. אתה מבין? מה? אולי בוא נעשה קבלה לראש השנה. לשבור אותה לפעמים. כן. זה הקבלה של עם ההורס כשרס. קבלה של השרס לשבור, להרוס. לנטוס ולהעביד. זה כמו ש... אבל הכתוב אומר, בתורה אומרת הפוך. לא לשחית את עשו, אפילו עש לא משחיתים. תלו חמר דברים ששייכים למסוואק. אומרים לו רע טוב, וلا טוב רע. שמים חשך לאור, ואור לא חשך. שמים אמר למפיק למור. מסכים שזה מכשיר לא טוב. וזה דגום לרעיון. אני מסכים איתך שמי שנמצא פה רובם ירשי גיהנום. כן, אבל מה, אנחנו צריכים לא להיות איתם. אתה למשל, תהיה איתם. למה? בגלל שאתה לא מוכיח. אתה יושב בשק, מסכים איתם. אשתיך כדו. זהו, אז אתה על מה
זה תשמר אותי, תודה רבה לך. אתה לא מוכיח אותי, אבל לא להסתכל, אתה מוכיח אותי, לא זה. אבל בסדר, לא משנה, זה גם עדיין זה יש... אתה תזכה למסבוף על זה. אתה מבין, אבל על זה, כולם לא. אם אתם מחזים עכשיו כזה בפרסיה, אז כולם... פרסיה, נכון.